הנתינה שניתנה פה למפונים הייתה בעוצמה אדירה על ידי התושבים. איך זה השפיע עלייך? איך זה נראה בכלל שתושבים לוקחים פיקוד? העיר הזאת, התושבים, קלטו עיר שלמה. קלטו אלפי תושבים, פליטים, פתחו את הבתים, פתחו את המקררים, פתחו את הארונות הבגדים, וכל אחד נתן מה שהוא יכול, וכל אחד תרם. עכשיו, בסך הכל אנחנו לא אוכלוסייה שיש לה נתונים כלכליים אינסופיים, אבל הלב רחב. ואני מאוד שמחה להיות חלק עתידי של הנהגה שמובילה תושבים כמו התושבים של אילת, ואנחנו גם צריכים לדעת ולהבין שהתושב הוא חזק. יש לו מה להגיד, יש לו מה לעשות, וצריך להקשיב לו. הם יודעים לא פחות מאיתנו. נכון, ולפעמים גם יש נושאים שהם גם יודעים יותר. בהחלט. לא כל אחד רוצה או עושה את הצעד לכיוון הפוליטיקה. זה לא אומר שאין לו מה להגיד, זה לא אומר שאין לו מה לקדם. ואם אנחנו כהנהגה נדע להשתמש בידע, ברצון, בשאיפות של התושבים ונדע לעבוד בשיתוף פעולה, אז אנחנו יכולים להגיע למקומות מאוד מעניינים.